תצטלם כאילו אתה יודע על המאזון של המשטרה. זה וידאו או תמונות? חושב, איך רואים אותה יפה? לא רואים שום דבר, למה אתה סתם מבלבל את השכל? אל תעברו. יש פה נגלה אחת שאתה לא לעבור, לא לעבור. זה פרוז'קטור? צריך לעבור, דוד. אני נראה כסף ככה. על טוב שתיים כאלה. לא לעבור, לא לעבור. לא, תעברו. הוא עירבב את זה. אלירה, אני מצלם שלי יותר טוב. זה מה שאתה טובה. הנה זה טוב. מה עשיתי? כן, חכה. זה החדש? Tout le monde doit allumer ça. Des oignons, batzal, shemen, le riz, orez, risotto עושים עם אורז, כולם להסתכל, כולם, לא רואים דבר כזה כל פעם. si on peut avoir le riz. לא, הוא מצקת. הוא ילך מצקת. אוקיי. הוא חימם את הנוזל זוכרים, הכנתם אותו בבוקר על ידי הכנפיים והבצל, זוכרים? וגם טיבלתם אותם. ואני מקווה שזה טעים. אוקיי, טעמתם? כי אתם הולכים לאכול את זה, זה לא טעים, אתם תתאכזבו מעצמכם. אוקיי, עכשיו הוא מטגן את הבצל, הנה הוא טועם, בכל זאת הוא טועם, למרות שאתם טעמתם. עכשיו, הוא ייתן איזשהו זיגוג לבצל ויוסיף את האורז, האורז העגול. את האורז העגול במקרה הזה אנחנו לא שוטפים אותו אלא ישירות. יש כאלה שכן שוטפים, אבל ברוב המקרים אנחנו לא שוטפים את האורז. On va avoir les oignons translucides. אוקיי, הוא אומר שאת הבצל הוא מזגג אותו. Surtout pas brun. אוקיי, לא לשרוף אותו, לא לטגן אותו, אנחנו מזגגים. זאת אומרת, מה זה לזגג? זה אומר לתת לו, לגרום לבצל להזיע. אז כשהוא מזיע, הוא תופס מרקם זגוגי כזה. C'est comme si on avait sa petite sœur ou son petit frère vers le feu, il faut faire attention. ואז צריך לערבב את זה, זה כאילו, הוא מתאר את זה כאילו יש לך את אחיך או את אחותך קטנה שעומדת על יד האש וצריך להיזהר שלא יישרף. אז זה ההתנהגות שלו עם האוכל. Si on brûle les oignons, c'est la déception. אז אם אנחנו שורפים את הבצל, אוקיי? אז אנחנו מאוכזבים מעצמנו, מהעשייה. לכן, כשאנחנו באים בסופו של דבר, יש הרבה מאוד סבלנות שצריך להשקיע כשאנחנו עושים אוכל, עם הרבה מאוד אהבה, ואני לא יודע אם אמרו לכם, יש תבלין אחד שאנחנו חייבים תמיד להוסיף כשאנחנו עושים. מה זה התבלין הזה? יפה מאוד. יפה מאוד. חמור. הנה עכשיו הוא מתחיל להוסיף את הנוזלים,
ואתם תראו שהוא מוסיף את הנוזלים רק מתי שהכמות הראשונית מתאדה לגמרי, ואז הוא מוסיף. Dis-leur qu'une fois par mois, le restaurant fait une soirée italienne gastronomique. Et le risotto, c'est quelque chose d'important pour les Italiens. אוקיי, אחת לחודש במסעדה שלו הוא עושה ארוחה איטלקית, ובכל ארוחה יש את הריזוטו. הריזוטו הוא מתכון איטלקי. Et que, en tant que Français, j'ai pas intérêt à me louper parce qu'ils vont pas me louper. ואז הוא אומר שכצרפתי, וזה כמו שאני עכשיו מרוקאי ואני הולך לעשות גפילטה פיש, אני צריך לעשות מאמצים כדי שהגפילטה פיש יצא כמו של הפולנים, ואם לא אז אני מאוכזב. Parce que leur mère, elle est meilleure que moi. Parce que leur mère, elle est meilleure que moi. כי האמא שלהם, של האיטלקים, היא יותר טובה ממנו, אז... Donc il faut me surpasser. Comme eux, ils doivent se surpasser tous les jours. On va prendre de la crème végétale. Et on va le אוקיי, finir. קרה משהו פה? הוא מוסיף עכשיו שמנת צמחית. On a de la crème végétale à côté? Du lait végétal. Du lait végétal. Ouais, il faut du lait végétal. Et... On va leur mettre un demi-litre par élève. אוקיי. אלעד, אתה יכול לעלות לשף קונדיטור, לבקש ממנו קח מדליטר או קערה, מה שתמצא, תביא שמנת צמחית בבקשה, שזה הריזוטו הכשר הראשון שהוא עושה. בסדר? אלעד, אתה מסתדר? טוב. Et on va incorporer le végétal au fur et à mesure. אוקיי, עכשיו יש לו את הנוזלים, ואז כשהשמנת הצמחית תגיע, אז הוא יוסיף אותה גם כן בהדרגה. Jusqu'à la cuisson complète du risotto. Il va falloir laisser reposer. Alors on pourrait imaginer, parce que maintenant que je suis en Israël, moi j'imaginerais bien de mettre du tofu à la fin. אוקיי, הריזוטו ביסוד שלו הוא לא כשר, הוא יכול להיות כשר בארוחה חלבית, אבל הוא אומר שכאילו כדי לאלתר, במקום הגבינת פרמיז'ן שמוסיפים בריזוטו, הוא יכול לקחת את הגבינת טופו, שזה על בסיס של סויה, ואז לגרר אותה לתוך הריזוטו כשהוא מוכן, ואז זה יעשה איזה מין תמונה מושלמת של הריזוטו הזה. מה עם הרוטב של העופות? אוקיי, אז במקרה של הרוטב של העופות, אז עושים את זה עם מים, אוקיי, עם מים, עם אבקה צמחית, או ציר של ירקות, טוב. Est-ce que je peux avoir le lait végétal? Ben, il apporte. Ok. Il apporte tout de suite. צמחית פה, הוא במקרה אצלו הוא משתמש בחלב או בשמנת, יש שמנת צמחית, שמנת חלבית שהוא משתמש בה. אוקיי, הנה תראו, זה יפה. אתם תראו שהדבר הזה מתחיל לקבל צבע מאוד יפה. איך הוא יודע כמה לעשות? הוא יסביר לך. Ça a l'air pas si mal, hein? Ça va être pas mal, hein? Ouais, On va faire notre risotto. t'as une belle couleur. Ouais. C'est ce que j'avais dit pour les trucs, voilà. J'écoute Ah. le maître, hein? Oh. C'était la couleur qu'on avait parlé ensemble. Ouais. C'était pour les pavés. Ouais. C'est beau parce que chez moi les... עכשיו הוא טועם
C'est à la dente. Il va être à la dente. On va le faire al dente. Al dente. Et là, il est ח'אלד, איפה ח'אלד? אתה בודק את החצילים? יופי. עכשיו הריזוטו, כמו שהאיטלקים עושים את הפסטה שלהם, והפסטה שלהם היא על דנטה. זאת אומרת שכשאני אוכל את הפסטה, אני מרגיש אותה כאילו היא לא מבושלת מספיק. אוקיי? כאילו היא לא מבושלת מספיק. אז לכן גם הריזוטו הוא כזה. אז אם אתם תאכלו, זה גם אולי עכשיו תספגו קצת תרבות של אכילה נכונה של ריזוטו. זה לא האורז הזה הדייסה, אוקיי, שאכלנו כשהיינו ילדים קטנים, אבל זה אורז ריזוטו של אנשים גדולים שיודעים לאכול, אבל הוא על דנטה. Et ils ont intérêt à jamais accrocher. Là, il n'y a rien qui brûle. C'est je suis devant, peu doux. אני רוצה להסביר משהו שאני גם מסביר לתלמידים. כשאתם בוחשים כל הזמן... וואי וואי. כשאתם בוחשים, אוקיי, כמו שאני תמיד מסביר עם הסכין, אתה יודע, הוא היה פה אתמול, שלשום וזה, ואתה מוריד לו עין. עכשיו פה, כשאתם בוחשים, אנחנו מפוקסים עם הסיר, ושימו לב, כשאתם מערבבים, שימו לב שכשאתם מערבבים, אני רואה את כל הצד הזה, אני אף פעם לא רואה את הצד הזה. לכן צריך לעשות את כל הסיבוב, אוקיי? כי אחרת מה שנשאר פה עלול להישרף. Et pas mettre trop de jus comme j'ai fait, petit à petit. אוקיי, את האורז, הנוזלים, אנחנו מוסיפים אותם בהדרגה, הם נספגים, ועל ידי הספיגה הזאת, האורז מתבשל לאט לאט. Et sécher, on sèche le riz, on met pas les masses, autrement c'est un riz pilaf, c'est plus un risotto. כן. זאת אומרת שאנחנו משאירים אותו, שהמרקם שלו הוא יישאר קצת דייסתי, ולא כמו האורז המעודה שאתם כבר למדתם לעשות אחד-אחד, זה לא צריך להיות למצב כזה. זאת אומרת שאם אני ממשיך ואני מייבש אותו, הוא יהיה אחד-אחד, ואז בשביל מה? היינו צריכים לעשות אורז אולי מעודה, לחסות אותו וללכת להפסקה ולחזור. Il faut respecter les recettes de chacun, les techniques. Un cuisinier, c'est un technicien. כדי, לכל תבשיל יש את הטכניקות. לכל תבשיל יש את הטכניקות, וצריך להיצמד לטכניקות, כי בסופו של דבר הטבח הוא גם טכנאי, אוקיי? הוא מפעיל טכניקות. יכול לשאול אותך כמה זמן הוא כבר בבקשה? הוא אמר לך את זה בבוקר, אבל אני ראיתי שהגעת מאוחר. בן כמה הוא? הוא אמר בגיל 13, בן כמה? הוא אמר בן כמה? הוא בן 42. תעשו חשבון, הוא לא יודע. כן, הוא כבר הפסיק לספור. כל שנה משתנה. ללכת על פי המתכון, לא לאלתר. לא לאלתר. Là, et là on le met au repos. Voilà. On laisse reposer la אוקיי, הוא קיבע את הלהבה, מכסים, וזהו, ואנחנו עוד מעט לקראת הגשה, כשהקינוח יהיה מוכן. אוקיי, בואו נגמור את הבשר הזה, חבר'ה. Et bon risotto à tous et à toutes. אוקיי, אז אנחנו ככה, איפה אתה? אתה מחלק לכל זוג את הקערה? לא, נצמד את הגז. קחי את המגב, בבקשה. את המגב.
יאללה בואו. נעשה בלבן אחר כך. כן. לא, זהו. תן לי לבוא בלבן, שירו שמה. מבינים מה רצינו לעשות עם האננס. Dans la philosophie du dessert, במטרה של הקינוח. puisque le cœur c'était un problème, ils auront le cœur dans le biscuit. ובגלל שהלב, אמרתם למה הוא זורק, אז עכשיו הלב הוא יהיה בתוך הביסקוויט. Donc le meilleur, ça sera le biscuit alors. אז הביסקוויט יהיה הכי טעים. בדיוק, מהלב של האננס. Et que maintenant, je jetterai plus jamais les cœurs, c'est trop bien. עכשיו הוא כבר לא זורק את הלב של האננס. הוא למד. מהיום. Grâce aux Israéliens. בזכות הישראלים. אביבו מתמקד בה. דה. Spatoule. פרטל. פלטה. אני קפלי אותו מקפיא? קפלי אותו מקפיא? כן, כן. עכשיו. תדעו לו פלט. מפוקח. איזה יופי. Après, זה המוס. après, mousse ananas. Intérieur, ananas caramel. בפנים אננס קרמל. Biscuit génoise ביסקוויט מהביסקוויט שהוא עשה. aromatisé au cœur d'ananas. עם טעם של לב אננס. Grâce aux filles. Grâce aux filles. בזכותכם. Et pour à l'appeler cœur d'ananas peut-être. cœur féminin. והוא שופך את הסירופ, Et après, pistolet. ואז עם השוקולד. שכחתי. Chocolate. בשוקולד. מה? בן מרי מהר. איפה חמת קקאו שלי? היה לי סיר עם חמת קקאו. לא, זה לא זה. היה לי סיר עם חמת קקאו. סיר, יש פה איזה סיר פנוי. היה בו שוקולד. לא, שוקולד בחמת קקאו, היה סיר קטן. אם אפשר פטל, דובדבון. אפשר הכל, זהו, נגמר משהו. איפה סכין? תנו לי סכין רגע. J'ai commencé avec 1, 2, 3 goûts, ils vont te donner tous les goûts qu'ils connaissent. Pareil en France certainement. נעים לך. Ou après, יש בזה cocos à la vanille. מצק. אני רק אגיד להם את זה, הם לא יבינו מה אני רוצה. אם לא, זה נראה כאילו המורה עושה ואף אחד לא מעניין אותו. J'aurais dû regarder ici, autrement on a l'impression que lui il fait et personne n'est intéressé. Les photos, c'est... Je dis en bas, ils m'attendent, hein. Ils sont fous de moi. Hein. Hein? Je dis autrement, en bas, ils m'attendent. Hein. כן. אם אתם לא מסתכלות, הוא יורד למטה. לא. זה הרבה רעש לתמונה. טוב, יש רק דבר. תנקו פה את השוקולד, אני לא יודעת.
גם פה צריכים. דקה, אני אסיים פה. לעטוף אותו בנייר כסף, לפעמים נכניס אותו לתנור ל-150 מעלות. 2 דקות לפני האוכל נכניס אותו. פה יש עוד, לא לקחו, יש פה, בוא נקלט, יש פה עוד, שימו אותה גם שם. היו תחתיות? תביא תחתיות של פיסטוק. כמו חתוך? כמו שלא חתוך תביא, כמו שלא חתוך. כמו שלא חתוך, הנה, תביא. סובבי את הפנים, רק נראה, תרימי את המגש. יאללה, בנות. קחו את זה, יאללה, בנות. דבר מסאז', יאללה, סדר ניקיון. תסתכלו מה הוא עושה. ממלא מה שנשאר. ישים, הוא מלא דקה. מה זה עכשיו מקרר או לתנור? לא, ככה, בסדר, גלעד, למטה יש כדורי שוקולד. אם התיכון לא חישבו אותם. עדן, שנגיד. עדן. לירון, מה את עושה? מה עשית עכשיו? בואי אליי לפה, בואי לפה. בואי לפה. למה עשית את זה? בשלה? איך את נותנת את זה? שנעיף אותך עכשיו ואותה מהבית ספר, גם אותה ואותה? בגלל קורסון אחד. לא נוגעים בלי אישור. לא נוגעים. פעם אחרונה שמוציא את תשובה בשביל לשאול אותי. זה לקישוט, הוא ישתמש. את הולכת לסבול? תשמעי, הדיוק שלו והניקיון, זה אתם צריכים רק ללמוד. טלוויזיה. וגם אני נפגשת. טוב. ואני נפגשת עם פאשה. דבר עליו. עוד? Ça fait comme un champignon, un ככה bolet. זה נראה כמו פטריה. Juste faire le noir là, pour faire comme un champignon, un אפשר bolet. לעשות רק את הכובע לדוגמה, וזה אפשר לעשות הרכבה, לחזור על יד.
savoir faire le baby Bouddha au plus que אם אתה עושה את זה... בואו, בנות, בואו כולם לפה. כן, בואו תראו איך מרכיבים את המנה. On va se servir de ça pour faire un support pour le client. אוקיי, זה בשביל הקליינט. Comme ça, on va donner de la hauteur à son assiette. ככה לאט לאט נותנים גובה לצלחת. Est-ce qu'il reste du caramel ou pas? נשאר קרמל. Non. Est-ce qu'on a de la poudre de cacao? אבקת אבקת קקאו קקאו. משמיים, הנפה בתוך אבקת סוכר היא נמצאת. לכו עוד אחד שילך איתה. עוד אחד. קקאו ואת ה... לא, קחי את הפלסטיק, קחי את הפלסטיק, קחי את הפלסטיק Là, on מפה. peut imaginer aussi une assiette vers un buffet avec la... בואו תעמדו שם, תסתכלו, תראו, צד ימין שלו, Pour אפשר? la photo aussi. הוא אומר זה בשביל התמונה כשהוא עושה את זה. Il neige en Israël. שלג בישראל. זה יותר... זה בוץ פשוט. C'est l'hiver. אובך הרבה יותר. כזה. זה יותר אובך בישראל. Est-ce que je peux avoir juste un petit sopalin? נייר ניגוב. תביאו נייר ניגוב שם. צוחק. איפה... Un pinceau, même si tu l'as. נפרשת אם אפשר. קטנה או גדולה? שירלי, תביאי לו שתי כפיות, איפה שירלי? תביאי שתי כפיות. שיהיה פה. On va... Ouais. תביאי קרמל. את יכולה להוציא אחד יפה? אני יוצא. הוא בא, הוא בא. זה תיגול שלם? אתם עוזות את השולחן. תני לו. Je leur conseille de toujours avoir un petit pinceau comme ça תמיד שיהיה מיקרול תביא לו כזה. יפה, טל. pour être parfait. Et on va prendre בראבו. les trucs du freezer. עכשיו להוציא את הדברים מהמקפיא. תביאו לו את התווית הראשונה שעשינו. Que je remercie le chef הוא מודה לשף. parce qu'on a fait le repas avec l'Irak, עשינו את הארוחה לשלום. il a dit et pourquoi moi j'ai pas le droit à t'avoir un peu? ואז הוא ביקש למה אני לא צריך להיות, למה הוא לא יעלה לי כאן. Il savait pas que je faisais de la pâtisserie ולא ידעת כשהוא עושה גם קונדיטוריה. et que j'ai vraiment apprécié son dessert. והוא נהנה מהמנה האחרונה שלך. Et j'ai vu que c'était un grand chef, והוא ראה כשאתה שף גדול, que moi j'ai rien à lui apprendre. שאני לא צריך ללמד אותך. Vous avez de la chance d'avoir un professeur que vous avez. יש לכם מזל שיש לכם מורה כזה. Moi c'est parce que j'ai juste la passion. אני עושה את זה מהאהבה, Je partage ça avec votre chef ואני מחלק את זה עם השף שלכם, et avec vous les élèves. ואיתכן התלמידות. Vous avez beaucoup de chance d'avoir un pâtissier boulanger. יש לכם מזל שהוא boulanger. גם עושה לחם. C'est très rare d'avoir זה deux métiers. נדיר מאוד עם שני המקצועות. Hier, il nous a fait la fougasse aux olives qui était excellente. אתמול הוא עשה פוגס עם זיתים שהיה יוצא מן הכלל. Mais qu'il a participé entièrement à la conception de ma recette. וזה היה חלק מהמתכון שלי. Donc, soyez heureuse d'avoir un professeur. תהיו מבסוטיות שיש לכם
T'as raison dans tout ce que t'as dit. Tu dois chercher un moi. C'est lui qui lui a dit de lui dire. אמרתי כשאתה ביקשת כשהיא תגיד. Moi, je servirais ça au restaurant, comme ça, avec הוא היה trois. מגיש את זה ככה מנה במסעדה שלו? למסעדה. וואו. אז זה מנה של כוכב משלם? הוא מראה איך הוא... חכי, חכי, זה לא נגמר, חכו. ארז. ארז. אפשר תבחין לקרות פה גם? תגיד להם עוד כמה דקות. Je peux la prendre entre la grille, la mettre debout dans la grille. מה זה? קליק. Ok. Ok, זה המנה. בראבו. כמה עולה? Je demande combien ça coûte un repas comme un... כמה עולה מנה כזאת? Un dessert. כפיים, נו, מה אתם Un dessert. Chez nous, c'est inclus dans les menus. אצלו זה בתוך המנה. זה תלוי